חלק מהקווים בציור של הומר הם קווים קלים יותר. אז אני הולך כאן לכלי השני שנקרא Free Form Pen Tool. כאילו ביד חופשית כזה, בצורה חופשית. אני עומד ופשוט מצייר עליו. וסיימתי. יש לי עוד אחד. אוקיי. אז אלה היו קווים קלים, אז אני כאן, בוא נסתפק בהם. עכשיו, ימין ועכבר על אחד מהם, וכמו שראינו מקודם, Stroke Path, אני מגדיר את המברשת, אותם הגדרות שהיו מקודם, הצבע האדום כאן נמצא, העובי זה ה-9 או 10, ואוקיי, והנה גם הם הצטרפו כאן למשחק שלנו. אז גם הכלי הזה, היד החופשית הזה, ה-Free Form, צורה חופשית, Pen Tool, יכול לעזור לנו לבצע עוד ועוד מטלות, אבל ביד חופשית על הסרטוט שלנו.